מעכשיו גם בנייד. על ירידת הליגה הזו של גלבוע. היה יותר טוב בעונה שעברה. הרבה יותר טוב. פרנטס עם ג'אמפ. אחד על אחד, על נטע סגל. פרנטס לפרנקס. פרנקס עם היורוסטפ. מהלך יפה. קל מדי, קל מדי. עוזר לפרנטס. פרנטס מחצי מרחק, ג'אמפ יפה וטוב. מגיע לאן שהוא רוצה, למרכז הצבע. פרנטס. נותן את זה לבראון, לדנקל. פרנטס עשה הטעיה עם המסירה, כאילו הוא מוסר לפינה הרחוקה לזיס בשבילה, והיית מצפה שיתחילו קצת יותר אגרסיב. תשמע, כל הזריקות שבאר שבע יחטיאו פה, זה זריקות שהיו יכולות גם להיכנס. בצד השני, דניאל גואטה, מראה להם איך עושים את זה נכון. קצת לשבש את תוכנית המשחק. פרנטס עובר את המד, שם אותו על הגב, פרנטס. לא, זה לא מתקבל על הדעת. זה לא מתקבל על הדעת. באר שבע מורידה את הפיגול ל-10. פרנטס. הוא יזרוק את זה, הוא יקלע את זה. הוא החליט מהרגע שהכדור עבר את החצי, אני עכשיו קולע בהתקפה, כי כל... עוזר לפרנטס. הוא הנה עם החסימה, פרנטס רוצה שלשה, יש לו. פרנטס מחזיק פה את גלבוע. פרנטס. הוא הנה חוסן לו, שוב פרנטס עם הזריקה, עם הג'אמפה, יפה יפה, תשע נקודות. הוא משחק על נטע סגל. הגיע לזריקה קצת קשה. עכשיו וויליס, קח את זה, נקלע את זה. פרנטס רואה אותו מגיע מהצד הרחוק ושם לו את הכדור ביד. ואין סיבה באמת שהיא תאבד את היתרון, סתם. נקרא לזה כך. גם יודעת לנצל את ה... איזה כדור גדול ואיזה טנק אדיר של צ'אט בראון. עוד פעם פרנטס. זה הולך לפרנקס, והנה שוב הקאמבק הזה של באר שבע. ואני חושב שהעובדה ששוחמן היה זה שלקח את הזמן אחרי קו, לפני קו האמצע, אבל פה זיהו את זה ויצאו מזה. פרנטס נשאר לבד לגמרי, ולמה שלא יקלע? זה לא אמיתי עוד. זה השחקן הכי טוב על המגרש. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.